הספורט הוא בעצם הגשר הטוב ביותר גם למנוע את האנטישמיות ואת האלימות, אבל בסוף להאדיר את המדינה שלנו, את מדינת ישראל. We are Maccabi Tel Aviv, we are happy to be here. Greece and Israel have great relationship. החיבור בין הספורט למדינת ישראל, לילדים יהודים ולא יהודים, זה פשוט יוצא מן הכלל. I wish more things like that would take place as they affect and they impact the lives of Jews in the diaspora. I believe that it is a very nice experience meeting basketball players, especially meeting those who were legends. It's our honor to be with those who was the best basketball players. יש לנו לעם היהודי מדינה אחת, ואנחנו צריכים תמיד להיות בשביל היהודים בכל העולם, אבל תמיד לזכור שאת האנטישמיות הזאת צריך לגדוע. אנו שמחים ונרגשים לקחת חלק בפרויקט כה חשוב המסמל את המאבק באנטישמיות, בשימור זיכרון השואה ובקידום ערכי הסובלנות וקבלת האחר. המעמד הזה מאוד מרגש. תודה לכל השותפים שלנו. Speaking about the Holocaust and the Holocaust survivors, this is very touching and very moving for me. רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה.